טוב, אז חברה שלי אביגיל נתניהו שאת רואה והיא עושה לי קסם, אבל עכשיו ועכשיו אני הולכת להראות לכם קודם כל את הבימבם בום בימבם בום בום שהוא הבטיח להגן על מערכת המשפט, שהוא הודיע על השירות במערכת, בימבם בום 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 בימבם בום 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 בום. אוקיי, תבחרי קלף. אני לא מציזה באמת. אני רוצה די, מים. ואני רוצה להגיד אוקיי, אז עכשיו רגע תעצמי מים. אנחנו יושבים בימים הכי קשים שיש לנו. לחימה בעזה, חטופים אז אני אערבב את הקופה. כל יום אנחנו בדאגה עצומה, וכל אני אסובב שלוש פעמים כדי שהקסם יעבוד. רגע, שימי את הקלף פה. לא, בא לי כאן. לא, צריכה פה. למה? חלק מהקסם מזה. אני לא רואה. את ממסגרת את כל האירוע באמת באקלים לא עכשיו, פשוט במדינת ישראל. ובכל זאת אני רוצה שנצלול ברשותך גם לשאלה המשפטית של עצם האירוע בשב"כ. בעצם אומר נתניהו, לכל הפחות בנוגע לרונן בר, זו לשון החוק. הקלף שיצא לך זה 9 טלטן שחור. מאוד ברורה בסמכות הממשלה למנות ראש שב"כ. אני אגלה לך את הקסם. אז יש קופה, צריך לערבב בהתחלה. אומרים לה, לבחור קלף, תבחרי. רק רגע, שיהיה ברור, אני לא מסתכלת... מערבבים בקופה, זה לא משנה. ההחלטה זה יהיה בידינו. אבל אני חושבת שמעוותים... מסובבים 3 פעמים וצריך לזכור מה יש פה. הנה עכשיו יש 9 לטלטן, מסובבת 3 פעמים. אומרת לה לשים פה בקופה את הקלף. סמכות יש, השאלה איך, מתי ולמה מפעילים אותה. וצריכה להיות הנמקה עניינית ברורה להפעלת סמכות. אנחנו שמים את הקלף שיצא פה. אתם לוקחים את כמה קלפים עם הקלף ששמו בהתחלה, פותחים, שמים פה בלי שזה יתערבב, ואז מחפשים 9 טלטן לב שחור. מצאנו את זה, האחד שלפניו, זה הקלף שיצא לך. איך יצאת? אני רוצה, עכשיו אני רוצה. בחלק 2 אני עושה לה.